אנחנו בחוו עמוד ב' בשיעור השני, כאילו גמרנו את הסוגיה, ננסה לגמור בשתי דקות את הסוגיה הקודמת. נזכר רגע וכך נכריע את ההלכה. מצב כזה שבן אדם יכול ללכת בדרך אחרת, זאת אומרת, מה שנקרא בהלכה אפשר, אבל לא מכוון. לא מכוון, אמרנו שאנחנו בעצם פוסקים כמו רב שמעון. אביי פסק כרב שמעון שסובר שאינו מכוון מותר. רק רב החלק עליו ואמר, זה הכל נכון כשלא אפשר. אבל אם אפשר, למה תעשה? אבל אנחנו אמרנו שהאחראה היא לא כזאת. באמת ככה הגמרא מביאה בסוף השליש הראשון בחוו עמוד ב' תשמע, מוכרי כסות מוכרים כדרכם, ובלבד שלא יתכוון בחמה מפני החמה או בגשמים מפני הגשמים. אני מוכר בחנות, אני בסך הכל רוצה לדגמן את הבגדים שאני מוכר, אני לא, כרגע לא לובש אותם, לא כי חם לי ולא כי קר לי. אבל הצנועים, אלה שיותר מקפידים, כיוון שאני אולי בחורף קר לי ואני דווקא נהנה מן הבגן, מפשילים לאחוריהם במקל, הם לא לובשים את הכיליים. והאחד אפשר למבד כצנועים וכי לא מכוון שערי. הברייתא קבעה שמותר לעשות את המעשה, מותר ללבוש, למרות שהנה מצאו פה שיטה נוספת שאפשר גם בלי ללבוש. לכן אומרת הגמרא, תיופתא למאן דתני לישנא קמא דרבא תיופתא. זאת אומרת שפסקנו להלכה כאביי שסובר שכאשר זה מצב שהוא אפשר אבל הוא לא מכוון, זה מותר. זה רק היה להשלים את העניין שלא סגרנו אתמול. אז כאן ניגש לסוגיה נוספת, והיא סוגיה שמופיעה במשנה. מה? מה אומר שהשרוקושים שמתרחקים מלצעו ולדומה לבם? כן, זה הכוונה צנועים. אנשים שיותר מקפידים, אז כידוע שכיוון שמדובר פה בבגדים של כלאיים, אז נכון שהם יכולים ללבוש אותם כיוון שהם לא רוצים ליהנות מזה, אלא רק בשביל לדגמן אותם, אבל הם רוצים להתרחק מכל דבר שהוא יש בו צד של איסור, אפילו שהוא לא נהנה, אז אלה הפרושים, הצנועים, שהם הפרושים המתרחקים, הם מעדיפים לשים את זה על המקל. אבל מי קונה את הבגדים האלה? גויים, גויים. מדובר, אני עכשיו נמצא בחוץ לארץ, אני מוכן את זה לגויים. מה העניין של מרית עין? למה אין פה מרית עין? יודעים שזה רק לצורך זה. או לפעמים זה שני בגדים. בואו נעבור למה שלמדנו במשנה. אמרנו לא ישיג בו תנור וקריים. על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים עכשיו על חמץ שנמצא בזמן הזה שעובר לו הזמן ואני אסור לי ליהנות ממנו. כתוב פה לא ישיג בו תנור וקריים. וכאן מכניסה אותנו הגמרא לסוגיה מעניינת. תנו רבנן. תנור שהסיקו בקליפי עורלה או בקשים של כלאיים, כלי הקרן. זאת אומרת, את העסק שנתן לו את השם של תנור, עשיתי עם מוצרים שהם אסורים בהנאה. הכלאיים, העורלה, הם אסורים בהנאה. את העסק הראשון של התנור הזה, ככה לתת לו את העוצמה, את החוזק, את השם תנור, עשיתי בדבר שהוא אסור בהנאה. בעצם יצרתי פה איזשהו דבר שמעמיד את התנור, והמעמיד של התנור הוא העסק הראשון שלו, נעשה ביסורי הנאה. כתוב פה בברייתא שיטת רבי, חדש יוטץ, ישן יוצן. אז חדש יוטץ, ישן יוצן. עפה בו את הפעת. אז זאת אומרת כך, התנור עצמו אפשר לומר שכיוון שאני יצרתי אותו בדבר שהוא אסור בהנאה, אז עולה מתוך הברייתא, כיוון שכך, ממילא הוא נשאר לי אסור בהנאה. אז ככל שמדובר פה בתנור חדש, ויצרתי פה יצירה חדשה עם איסורי הנאה, יוטץ, מה אני יכול לעשות? זה גם תנור של חרס, מה אפשר לעשות איתו? אבל ישן, העסק לא הועיל לתנור, אלא לאפות בו את הפת הספציפית הזאת. אז אם אני עכשיו אצנן אותו, מה שאני אעשה מחר זה כבר משהו חדש, זה כבר לא רלוונטי למה שעשיתי היום. עפה בו את הפת. עכשיו מדובר שכבר עפיתי בעצים האלה את הפת, אז רבי אומר, הפת אסורה.
וכאן אנחנו באים לשיקול דעת מעניין מאוד. רבי אומר, אני רואה פה שבח עצי איסור בתוך הפת הזאת. זאת אומרת, האפייה נעשתה כרגע על ידי עצי איסור, אז זה כאילו מונחים, יש פה השבח הזה של ה... של העצי האיסור נמצא בתוך הפת. ולכן... אותו דבר, אני יכול להגיד גם על הלא, גם החדש, מה אתה מציע שם? אותו דבר, על הפת, אז את הפת יזרוק, אתה שואל שאלה מצוינת, שתי דקות, אנחנו עוברים אליה. זו שאלה מצוינת. טוב, זה אותה רעיון, אני כבר הולך להסביר את זה, הגמרא מיד תתעכב על השאלה הזאת. נתחיל אחד אחד ונגיע לזה. אני לקחתי את התנור החדש הזה. אבל עם אותם עצים? עם אותם עצים. או שאחרי זה? לא, עם אותם עצי איסור. אם זה אחרי זה. אחרי זה, אז במה אפיתי אותם? גם בעצי איסור? לא. לא, בעצים רגילים. לא, בעצים רגילים. אז פה כתוב ככה, אם זה עצים רגילים. אם זה חדש, אתה, זה פעם ראשונה, אז אתה גורם לו חיזוק. ככה קבענו שמדובר בחדש, שזה פעם ראשונה. אבל אף על פי כן, השאלה שלך קיימת. עוד דקה אחת, נראה שהיא קיימת. הדיון הזה של למה אני מפריד, הוא חייב ביאור, עוד לא בערמותו. מה עם השאלה ששאלה? זה כבר, זאת השאלה, אני כבר הולך לבאר את הכל. כרגע אנחנו בעצם לומדים את הסוגיה, ואחרי שתיים, שלוש שורות שנלמד את הסוגיה, מיד ניכנס אליה. מה זה יוצן? יוצן, הכוונה, תצנן, תתחיל מחדש, תעשה אפייה חדשה. מה שעשית באיסור, עזוב את זה, מחר תעשה חדש. יהיה לך תנור קר, תשים עצים חדשים כמו שאתה הצעת, אז גמרנו, אז הכל בסדר. אבל בוא נראה את זה. אז עפה בו את הפת. אם שמתי את התנור קר במשנה מחלה שמפרשה, אתה מתכוון תרומה. עוד מעט נחלק בין תרומה והקדש לבין כלי הכרם ואיסורי עורלה. נדבר. חלה שמפרשה גם מחלה. תרומה, תרומה, אוכלה, אותו רעיון, עוד מעט נדבר. זה משנה בתרומות, השאלה שלך היא משנה בתרומות. זה לא צריך... יש מישהו שיכול לאכול את זה. זה כמו שהיה לו שעת כושר. הוא אומר לך, יש מישהו שיכול לאכול את זה, זה בכלל לא אסור בהנאה. הכהן מותר לו. לך, אתה ישראלי. זה יותר קל, השאלה שלך יותר קלה, אני אשאל מהקדש. הקדש כולם אסורים. אז בעזרת השם עוד כמה זמן... עוד כמה דקות, אנחנו נראה, בוא נראה ביחד, ניצור את ההבנה הזאת ביחד. אומרת הגמרא אז כך, עפה בו את הפת, רבי אומר, עפה בו הכוונה באיסור, בעצי האיסור, עפה בו את הפת, רבי אומר, הפת אסורה. למה הפת אסורה? אני רואה עצי איסור בתוך הפת. זאת אומרת, מדובר פה באפייה כזאת, שבהיסק הזה שעשיתי איסור, שבעצם שרפתי פה כלי הכרם או עורלה, יצרתי פה פת אפויה, אז אני רואה את הפת הזאת מושבחת בדבר שהוא יסור בהנאה, אסור לך לאכול את הפת הזאת. רש"י כותב, עפה בו את הפת בהיסק הזה, ולקמן מוקילה, כשהבדוקה כנגדו, זה עוד נסביר לקמן בעזרת השם, שכל שעה שהייתה בפת בתנור היה דולק האור ואופהו, שהיה נהנה מן האיסור בשעה שהאיסור בעין. טוב, חכמים אומרים, הפת מותרת. למה חכמים אומרים שהפת מותרת? חכמים סוברים, אומר רש"י, חכמים סברי, אין שבח עצים בפת ממש. והוא הדין דלית לאונה מחדש יוטץ. חכמים חולקים גם על עניין הפת וגם על עניין החדש. למה הם כך סוברים? הם שואלים אותנו, מתי הפת הזאת נאפתה? בזמן שיש פה איסור? לא. הפת נאפת כשיש פה כילוי של העצים הללו. זאת אומרת, אם כילוי העצים שמופכים להיות גחלים רותחים כאלה, אבל אז כבר אין איסור, יש פה כבר גחלים לפנינו, אפר יש פה לפנינו, שהאפר הוא חם ומחמם עכשיו את האוכל הזה, נאפת הפת. מושג התנור. זה לא מצב שבעצם הפת נאפת מעורלה גלויה, מכלי הכרם גלויים. זה הכל נעשה על ידי זה שאני שרפתי את זה, ובזמן ששרפתי את זה, זה הפך להיות אפר. ממילא זה כבר הפך להיות העצים שרופים. בעצים השרופים אני בעצם מחמם את הפת, אז אנחנו חכמים לא קוראים לזה שבח פת בתנור. מה זה מדהים? אני רק רוצה לומר שאתה צודק מאוד, רק הבדל קטן יש. שבחמץ יש איסור של בל ירא ובל ימצא ויש מצווה לשרוף,
ואילו בכלי הכרב, בעורלה, למרות שזה אסור בהנאה, אין מצווה לשרוף. אז ככל שמדובר, האם מותר לי ליהנות בהנאת הכילוי, יכול להיות שאסור לי ליהנות בהנאת הכילוי, למשל, כשאני בעצם עושה איזושהי פעולה כזאת, שאני נהנה מהעצים האלה באיזושהי דרך עקיפה, להלן נראה מהי הדרך היותר ברורה לי שבה עשו. רש"י כתב לך את זה במילה שהוא יסביר אותה לקמן, כשאבוקה נגדו כל שעה שהייתה הפת בתנור. זאת אומרת שהאש בוערת ממש. אם האש בוערת ממש, זה כאילו האיסור בוער פה לפניך, ואתה נהנה מהאיסור עצמו, אז זה עשו. כך הגמרא להלן תנה תשובה על ההערה שלך. אבל הגמרא אומרת פה שבעצם אין סופו מראה תחילתו. נכון. אבל, אם אנחנו נשווה את הדבר הזה באנלוגיה לחץ. לחץ, אז מה? חץ, הרי אנחנו אומרים שהבן אדם שירה את החץ חייב, וזה אומר שאנחנו כן מחברים את הגורם לתוצאה. אז איך אנחנו מחברים את זה גם פה? אז למעשה ייתכן שמה שאתה אומר זה מה שרבי אומר. ואנחנו חכמים חולקים ואומרים, בסופו של דבר, אני שואל אותך, למה הפת הזאת שתהיה אסורה? מה, נכנס באיסור? יש בה איזה איסור? אני לא שואל אותך עכשיו אם המעשה שעשית הוא טוב. יכול להיות שהמעשה שעשית הוא זורק חץ. אדוני, עשית מעשה שאסור לעשות. אז יכול להיות שבשלבי האיסור, אתה תשאל אותי אם עברת האיסור, יכול להיות שכן. אבל זה עכשיו קרה כאילו... לא חייב, אותו. זאת השאלה שלו. זה אני מסכים, זה השאלה שלו. אבל עכשיו אני מנסה להפריד בין הדברים ולומר כך. אם זה היה בתוך כדי שהעץ נשרף ואני שם את האבוקה כדי לחמם, אז זה נקרא הנעת כילוי מהכילי הכרם. עכשיו אני שואל אותך, ולו יצויר, שתסכים איתי, שמצב הבישול כאן היה בזה, שאני התחלתי לשרוף את העצים, הזמן שזה מתחיל להתחמם, האיסור הזה, הפת הזאת שאותה אני שם, זה כבר שלב של אפר. אז אתה מסכים איתי? אז זה כבר לא הנעת כילוי, אבל אז למרות זאת, רבי אומר, זה לא משנה, אני סובר שהמצב הזה של אתה מחמם באיסור, זה בעיה, זה נקרא שבח עצים בפת. זאת אומרת שבעצם רבי למד שהתנור אסורה החדש הזה וגם הפת אסורה כמו שאנחנו עכשיו אומרים, כי בסופו של דבר אנחנו רואים את שבח העצים בתוך הפת, יש בזה, זה ההסבר פה מה שנקרא להסביר למה יש קשר בין הפת לבין העצים. אבל חכמים אומרים, האש היא הייתה כבר הייתה והעצים האלה כבר קלו. וכיוון שזה כבר קלה, אז ממילא בטל איסורם, הגחלים הם כבר לא שלב שאני נהנה מעצי כליים, אני כבר נהנה מאיזשהו שלב מאוחר יותר שכבר האיסור לא לפנינו, אז ממילא, מה יש פה לדבר? אני אוסיף עוד מהלך אחד שכתוב בראשונים, אפילו בבית המקדש, שיש מושג כזה של הנשרפים, כתוב הנשרפים הפרן מותר. למה זה ככה? כי אני מחלק, עכשיו אני כבר הצלחתי להוציא, ממש לנתק את האפר, את האפר, מתוך האיסור בעצמו. וכיוון שכך, שנשרפים אפרן מותר, אז באמת לפי חכמים, ברגע שאני מחמם את האוכל הזה, את הפת הזאת, במה שנקרא אפרן, אפרן לא קשור לאיסור, הנשרפים, אפילו אפרן מותר, אז אני סבור, ככה חכמים ילמדו, שאם האש לא כרגע דולקת עם האיסור, אלא כבר מדובר באפר או בגחלים, זה שלב אחר שכבר ניתק את האיסור מהעצים, כיוון שכך, אז לכן זה מותר. אבל איך אפשר להתיר את הפת ולאסור את התנור? רש"י כתב לך, אתה צודק, רש"י כתב לך. המועיל שלו כבר לא בסדר, אז טוב, מה? טוב, רש"י שאל את השאלה שלך. אומר רש"י, רק שנייה אחת. לא מסכים לזה, אבל. והוא הדין דלת לאונה מחדש יוטץ אל היוצן. חכמים אומרים, מה שהערת עכשיו, זה רש"י אומר בדברי חכמים, שמוכרח אתה לומר שאין הבדל בין התנור לבין הפת, אם אתם חכמים סוברים ככה בפת, אז תסברו ככה גם בתנור, כך תהיה המסקנה. אבל התנור מתחסם מהאש עצמה, לא מהעשן של הגחלים, של האפר. אבל אותו דבר פה, גם התנור כשהוא מתחסם זה לא מהאש, זה מהחום.
והחום הוא כבר תוצר של הגחלים ולא של האיזון. אבל זה הפירות, זה פירות העץ האסור. מותרים או לא אסורים? אז אמרתי, ככל שזה אפר, זה אני מנתק את זה מהאיסור. מה זה משנה אם זה אפר? אז אני אומר שהאפר הוא לא קשור לאיסור, ולכן זה כן משנה. אבל בלי עצים האלה לא היה אפר. שנייה אחת, מה? מכרתי זה הנאה בעצמה. אבל הכסף שלו, אנחנו נזהר אותנו. טוב, אתה צודק בשאלה. התשובה היא שבאמת אין עקיבה של החפצה לכסף, חוץ מאשר שביעית ועבודה זרה. באמת ככה הגמרא במסכת שביעית, שאין עקיבה בין החפצה לבין הכסף שהוא תוצר שלו, אלא בשביעית ועבודה זרה. מה זה אומר? שהכסף שהוא קיבל, המושג יוליך לים המלח, נאמר בעבודה זרה. פירות של משהו אסור, הם מותרים או אסורים? התשובה היא, פה זה לא נקרא פירות, האפר הוא לא קשור לעסק. אבל התנור אותו דבר. אז התנור הוא לא פרי, כמו שאמרתי, אם אתה אומר, באמת רש"י תלה את זה, כי כך נראה בהמשך הסוגיה, אם תאמר שהאיסור נחשב כרגע בטל מן העולם בזה ששרפתי אותו, אז גם התנור יהיה מותר וגם הפרי, וגם הפת יהיה מותר. שאת התנור הייתי צריך לנטץ ולא נטצתי, ועכשיו אפיתי בו לחם. על זה מדובר. לא, פה הוא דובר שעשינו את זה באותם עצים. אני עכשיו מדבר לא על זה. לא נטצתי ועכשיו שמתי עצים רגילים והכל בסדר. עדיין אני נהנה ממשהו שהוא אסור לי. השאלה שלך עכשיו היא טובה, אני הולך עכשיו לדבר עליה. שואלת הגמרא, אין מורדה שמת לילה רבי משום די ישבח עצים בפעד. נחזור רגע לשיטת רבי, אומרת הגמרא. אז כאשר דיברת איתי על שריפת הפת בעצי איסור האלה, אני הבנתי את שיטתך רבי, אתה אמרת אין לנתק, זה לא ככה הולך. שרפת לי את העצים האלה שהם איסורי הנאה, וזה בעצם הנאת הכילוי, זה בעצם ההנאה מהם. עכשיו יוצרה לי פת יפה ונעימה כזאת לחמנייה מתוקה וטובה, שנוצרה לי בזכות העצי איסור האלה, זה נקרא אסור בהנאה. עכשיו אני הולך איתך הלאה ביחד רבי, למה אמרת לי שהתנור יוטץ? אני שואל אותך, יש לי משמחה פתרון, רבי, וזה בעצם השאלה של כולנו, להסביר את ההבדל בין הפת לבין התנור. אתה יודע מה הפתרון? בוא נצנן את התנור. נכון שההישג שלו נעשה באיסו, בוא נצנן אותו, נשכח מזה רגע אחד, ועכשיו נייצר לנו פת חדשה בעצים שמותרים לחלוטין. עכשיו אני שואל אותך שאלה, הפת הזאת שנוצרה, בזכות מה היא נוצרה? היא נוצרה בזכות עצים שהם מותרים לחלוטין. שואלת הגמרא את רבי, אז אי בור דשמת לילה רבי משום די ישבח עצים בפת? כשהבנתי, כשמדובר באותו עסק שדיברת איתי, הבנתי ששיטתך היא שאני כן רואה קשר בין שריפת העצים לבין הפת. לא כמו חכמים. אבל לו יצויר שנצנן את התנור כרגע, התנור הזה שההישג הראשון שלו היה באיסו, עזוב, זה הרי לא איסור בשר בחלב, זה לא איזה דבר. נהניתי באיסורי הנאה, אבל כרגע נעזוב את זה. נגיד שיש צד איסור בהישג הראשון של התנור, אבל כידוע הרי זה וזה גורם שיטתך שמותר. זאת אומרת, כאשר בעצם נכנס לאיסור ואתר בבת אחת לתוך אתר, זה בעצם לא אסור אלא מותר. הראשונים מסבירים את זה, הר"ן כותב על זה, כי יש לזה הגדרה, כמו שההתר מבטל את האיסור, וכאן אני לא צריך אפילו רוב, כיוון שלא האיסור פה נכנס בתוך ההתר. זה רק גורם לו להתר להיות מציאות. זאת אומרת, הרי העצים האלה שבעצם הם איסורי הנאה, הם לא נכנסו לי בתוך הפת. הם רק גורמים לפת להתהוות. הם דרך שאני מייצר את הפת, אני מהווה את הפת בדרך של שריפת עצי האיסור. אז אם כן, אומר לי הר"ן שגם רבי סובר, שלמרות שאני סובר שיש שבח עצים בפת, אבל כאשר לא מדובר בשבח עצים בפת, אלא במדרגה של זה וזה גורם, זאת אומרת שיש לי איסור והיתר שמצטרפים עכשיו ביצירת הפת, אז אני אומר שיצירת הפת הזאת, בצורה הזאת, שנעשתה על ידי איסור והתר, היא בעצם התר גם לשיטתך, רבי. אם אלה אני חוזר ושואל... אבל אין לי סנקציה ככה. אז עכשיו אני... אז מה עשית? אני לא צריך סנקציה. אני עכשיו הולך לבן אדם ישר. אבל אני רוצה לקנוס אותך. אני לא רוצה. אולי זה קנס? אולי זה בדין קנס? אולי זה בדין קנס? רגע, נשלים את ה... לא, זה לא בדין קנס. אז עכשיו אני שואל הלאה. אז אני שואל אותך, רבי, לשיטתך, אז כיוון שזה, וזה גורם גם לשיטתך, אתה מסכים איתנו שזה לא נקרא שהאיסור נכנס בתוך היתר, והיתר מבטל את האיסור, ממילא שיטתך
לשיטתך שזה וזה גורם מותר אפילו כשיש רוב של איסור. כך הסברת לנו. אם זה כך, אז גם התנור הזה שהעסק הראשון שלו היה אסור, עכשיו עשיתי עסק חדש, העסק החדש הוא עצים טובים, והם משפיעים על הפת לא פחות מאשר התנור. נקרא לזה לצורך העניין זה וזה גורם. זה וזה גורם צריך להיות מותר. אם אני חוזר ושואר, אז למה לשבור את התנור? תמשיך, להשתמש. אבל הוא לא מסכים לזה. לפני זה לא היה יושב תנור, עכשיו עסקתי בו וקראתי לו יושב תנור. הוא איסור, כמו מחמת שהוא ינטרף. אני לא יעזור כמה פעמים עכשיו אני יושב בו דברים תיאוריים. זה היה נכון, רק רגע, זה היה נכון אם בתנור בעצמו היה שם איסור. אבל כיוון שבתנור עצמו אין שם איסור, זאת אומרת, כי אם אני הייתי... אם הייתי אומר שהתנור נחשב בעצם תנור של טריפה או תנור של נבלה, פה מה שעשיתי זה נהניתי מאיסורי הנאה, יצרתי תנור. נהניתי מאיסורי הנאה, זה לא יצר פסול ואיסור בתנור בעצמו. נהניתי, התנור עצמו, ההישג שלו היה בעצם הישג שנבע מאיסורי הנאה. זה לא כמו טרף או נבלה שיצר פה איסור. אין שם איסור. למה אתה אומר לי לתת אותו? מה זה עבודה זרה? עכשיו אני שואל אותך, זה השאלה שאני שואל. אז הוא לא מסכים. האיסור הזה של זה שיצר, אגב, שיצר את התנור. אז אנחנו עכשיו שואלים את רבי ביחד כולנו, אז שואלת הגמרא, אז אנחנו עכשיו שואלים אותך רבי, הרי אתה סובר מצד אחד שזה וזה גורם מותר, אז אם אין, אנחנו שואלים ביחד, אפה בו את הפת רבי אומר, הפת אסורה וחכבים אומרים, הפת מותרת, בשלג, גבי גחלים, דברי הכל מותר, שואלת הגמרא, והתניא בן חדש, בן ישן יוצן, אז עוד פעם, שאלת הגמרא, למה אמרת לי רבי שחדש יוטץ? למה הצטרכת להגיע לחדש יוטץ? בסופו של דבר, הרי אם אני אפיתי פת, אז הפת הזאת היא בכלל, היא נמצאת במצב של זה וזה גורם, ואם הפת נמצאת במצב של זה וזה גורם, אז זה וזה גורם משם את לי? זאת אומרת, גם שאתה סובר שלו הייתי מייצר את הפת הזאת מייצא איסור, היא הייתה אסורה, אבל כשהתנור היה אסור, ועכשיו שמתי עצים שהם מותרים, אז אני לא אוכל הרי את העצים האלה. אני בסך הכל על ידי העצים יצרתי את הפת הזאת. החום הזה של היציעים עזר לי לייצר את הפת. אז כיוון שכך, אז יש פה גם מצה אתר ביחד עם מצה איסור. ואתה הרי סובר שזה וזה גורם מותר. אז אני שואל אותך, מי אומר את הממרה הזאת? אם זה רבי שאומר את הממרה שחדש יוטץ, אני באמת לא מבין למה הוא סובר שחדש יוטץ. כך שואלת הגמרא כדי להסביר את הסוגיה שלנו. אז נסכם. זה נקודת המוצא. כך שמעתי שרבי אומר. שמה, שאיסור ביתר זה מותר? שזה וזה גורם, כאשר אני מייצר, אז זה מותר. רבי, מה שאומר בסוף, אומר הפת אסורה לבריא שאומר הישן? לא. כי פה לא ברור. רבי אמר ככה, אפה בו את הפת, רבי אומר הפת אסורה, כתב לנו רש"י באותו עסק. באותו עסק הפת אסורה. חכמים אומרים שלמרות שמדובר בעסק של איסור, הפת מותרת, כי זה נעשה מהגחלים. אם הוא בשלל הגחלים, כולם סוברים שזה מותר. שאלנו, הרי יש ברייתא מפורשת שבן חדש בן ישן יוצל, יש בכלל ברייתא שאומרת אחרת מה שכתוב כאן, אומרת הגמרא, זה רבי וזה רבנן. שאלנו על רבי, אתה אומר רבי שהחדש יוטץ, ואנחנו הבנו בגלל היצא איסורי הנאה, אבל אתה הרי מודה שזה וזה גורם מותר. אז בוא נשתמש בתנור הזה אחר כך להימצא יסק שהם מותרים, ונייצר פת חדשה. אבל מי אמר שזה זה וזה גורם, זה וזה גורם שזה באותה רמה? התנור זה לא זה וזה גורם, התנור אי אפשר, בלי העצים אפשר עצים אחרים. זה לא אותו דבר, זה לא אותה רמה. למה לא? כי התנור בלעדיו אי אפשר. זה לא אכפת לי. למה לא אכפת? כי א' אפשר לייצר את זה על הקרקע, תשים עצים על הקרקע, ותייצר, שים לך פלטה, ועל הפלטה תשים את הפיתה שאתה רוצה לעשות, למה אי אפשר? כן, אני צריך את התנור אז בכלל. לא, אני צריך תנור, כי יותר נוח לי לעשות בתנור, זה יותר אסתטי. אז מה המשמעות שהוא אמר יוטס? אז אני שואל... אם אתה מתיר אחר כך... אז זה השאלה שעכשיו שאלתי. זה וזה גורם, משם את לי, זאת השאלה. עוד דבר, גם הפת היא לא מיוצרת, היא רק גמר עשייה שלה בתנור. כלומר, הוא אומר לך, אדוני, הפת, איפה יש פה את האיסור בפת הזאת? פת הזאת, אני בסך הכל נעזרתי בתנור לחמם, היא תפחה ככה. תפחה.
שפכה והשכימה ונהייתה יותר טעימה, השמרים תפחו והכל טוב. אבל למה יעשה? טוב, נעזרתי פה בעצי איסור, נגיד ככה. אז זה נקרא זה וזה גורם. הגמרא באמת בגלל הטענה הזאת חוזרת בה ואומרת זה לא רבי, זה רב לזר. אז הגמרא חוזרת בה באמת. ברשע מדברים רק על התנור של חדש וישן. אז עוד מעט נראה. אלא אומרת הגמרא לא קשיא, הרב לזר, הרבנן. זאת אומרת שבאמת זה לא שיטת רבי, באמת לפי שיטת רבי, יכולתי לצנן את התנור, לעשות עסק חדש ולסגור את העניין, וכמו שכולנו פה אמרנו שיש פה לכאורה איזשהו פער הבנתי בין ההסבר של הגמרא בתנור לבין הפת, כי תחליט רבי, או שאתה מחליט ששבח עצים בפת, אז גם שבח עצים בתנור, צריך להסיק את התנור, הבנתי. אבל אף על פי כן שאלנו, אתה הרי סובר, זה וזה גורם מותר, וגם אני רואה פה ברייתא ואני לא מבין אותה, זאת אומרת, בסופו של דבר, אם אתה פוסק שזה וזה גורם מותר, אזי לא מובן למה הצרכת לשרוף את התנור. רש"י כותב, כי שמעת לי דפליג רבי, דיבור המתחיל אימור דשמת לי, כי שמעת לי דפליג רבי הרבנן ויש שבח עצים בפת לחוד עוד דשמת לי, דרבנן אבו מקי לתפי, ושרו אפילו פת לאכול, דאמרי אין שבח עצים בה, אלא שבח היסק, והאיסור שבה כבר קלעו, ורבי סבר, הואיל ואבוקה כנגדו, כמו שנראה בסוגיה להלן, אז יש שבח עצים ואיסור גמור בה, וגבי תנור חדש, מי דיש שבח עצים בו, נכון שהתנור עצמו יש איתו איזושהי בעיה כי יש שבח עצים של איסור בתוכו, ומי הוא? הוא עצמו אין נאכל. כותב לכם רש"י תשובה על הטענה, העמדת פה תנור של איסור, כך שאלתם אותי, אז התנור בעצמותו הוא איסור. אומר לך רש"י, אבל את התנור אני לא אוכל, אלא לעסק אחר עומד. עם התנור הזה אני בסופו של דבר הולך אחר כך להסיק כדי לאפות בו מאכלים נוספים, ויופו בו ונמצאת פת הנפל בו נגמרת על ידי איסור ואתר. עצי איסור שגמרו את התנור, שנייה אחת, ועצי אתר שגמרו את הפת, ואיך השמין על ידי השר רבי, והרי רבי סובר שזה וזה גורם אותה. זה בעצם מילותיו המתוקות של רש"י להסביר את השאלה, וכמו שאנחנו בערנו בסופו של דבר, לכאורה נראית פה סתירה בין הדברים, לכן הגמרא חוזרת בה ואומרת זה בכלל לא רבי, רבי באמת סובר שזה וזה גורם מותר, לכן אנחנו היינו פוסקים בתנור שכיוון שהוא לא עומד לאכילה, אם התנור היה עומד לאכילה, השיטתו הייתה צריכה להיות מקבילה בין בפת בין בתנור, אבל את התנור אנחנו לא אוכלים, אנחנו בסך הכל משתמשים בתנור לעסק נוסף, ובעסק הנוסף יהיו יוצא היתר, לכן ההלכה היא שמותר להשתמש בתנור בעסק הנוסף שלו. התנור הוא רק תוצר. אני אולי אפילו אומר לך שהפירות שאתה אוחז אותם בשוק, שאתה יודע שזרו שם כלאי הכרם, אז האיסור זה זריעת כלאי הכרם. אבל מה שאחר כך זה כבר, מה שהתוצר הוא כבר לא נאסר, הוא לא אסור בענה. האסור זה כלאי הכרם, כלאי הכרם אסורים בענה. אבל הפרי שאחר כך גדל זה כבר לא בכלל האיסור. אומרת הגמרא, לכן הפירות שבשוק שעושים כל מיני תערובות, אז זה לא בכלל כלי הכרם. האיסור זה האיסור לעשות כלי הכרם. אומרת הגמרא, אלא לא קשיא הרב לעזר הרבנן. שואלת הגמרא, איזה הרב לעזר? תגיד לי, מי זה הרב לעזר שאומר את הדין הזה של התנור יוטץ? מהו מקור הדברים? אילי מה רב לעזר וסעור, וכאן אני חוזר עכשיו להערה שלך בהתחלת הדרך עם התרומה. הנה המשנה במסכת תרומות. דתנן, שאור של חולין ושל תרומה שנפלו לתוך עיסה של חולין. שאור זה דבר שמחמיץ את העיסה. השאור של חולין ושל תרומה שנפלו לתוך עיסה של חולין. ואין בזה כדי להחמיץ ואין בזה כדי להחמיץ. אבל יש 100 חולין כנגד התרומה. כדי שלא נהיה בבעיה של חולין ותרומה, יש 100. זה טיפונת נפל. ונצטרפו וחימצו. הנה לך מצב שבעצם מה שמחמץ פה זה השיעור של החולין והשיעור של התרומה ביחד. רב לזר אומר, אחר אחרון אני בא. מה שהיה אחרון הוא הקובע. חכמים אומרים, בין שנפל איסור לכתחילה, בין שנפל איסור לבסוף, מה זה משנה מה הראשון, מה האחרון? בעיקר שעכשיו זה ביחד. לעולם אינו אוסר עד שיהיה בו כדי להחמיץ
הכוונה בלי לצרף את החולין, אבל אם הוא לא יכול להחמיץ בלי לצרף את החולין, אז ממילא זה אסור. כך שיטת חכמים, זה לא משנה אם זה היה, לא משנה אם זה היה ראשון או שזה היה שני. ואמר רבה, יהי, חרון לפי רב לזר, כיוון שהחרון היה ככה חכמים אומרים, ורב לזר אומר, אבל בסופו של דבר הרי בלי האחרון הוא לא יכול היה להחמיץ, לכן כשאני שואל בהלכה מה קובע האחרון עשה. אבל איך זה יכול להיות? באנלוגיה, אני שואל אותך, אמרו לך שהמעלית הזאת, אם נכנס בה יותר מאשר חמישה אנשים, היא נשברת. אז השישי שנכנס, הוא השובר או כולם שוברים? זה הספסל, כולם שוברים או האחרון שובר? האחרון שובר. אני, למה? אני נכנסתי, תצאו אתם. אם הוא לא היה יושב, זה לא היה... ואם אתם לא הייתם יוצאים, אם הייתם יוצאים, לא היה קורה כלום. אני לא התחצף. למה לא? כי אני אגיד פסיבי. אבל אתה רואה שאני עומד... אני פסיבי ו... אבל אתה רואה שאני קוקוריקו, אז מה? אז אתה אחרי איתי מיחד, לא? לא. אז זאת המחלוקת. אז המחלוקת, יש בזה צדדים לכאן ולכאן. מכל פנים, כאן אפשר אולי לומר שכיוון שהאחרון הוא האיסור, בסופו של דבר הוא המחמיץ. כי בלי האיסור הזה, זה לא היה מחמיץ. זה כמות קטנה מדי, לא מחמיץ. האיסור הזה, בכמות הזאת שהכנסתי של חולין, לא מחמיץ. על ידי תרומה, כן החמסתי. אז לכן, אני רב לזר סובר שאחרון. חכמים אומרים כמוך, מה זה משנה? בסופו של דבר ביחד עם החמיץ. אז זה לא נקרא אחרון. האחרון פה לא קובע כלום. אז אמר רבי, לא שענו אלא שקדם וסילק את האיסור. הכל מה שרב לזר מתיר זה הכל כשהוא קדם וסילק את האיסור. אז ממילא בטלה התרומה בעיסה, אבל אם הוא לא קדם וסילק את האיסור, ודאי שאסור. מה יצא לי פה מרב לזר? שזה וזה גורם, אסור. זאת אומרת, הרי אני רואה שבשעת ההחמצה היה פה, אם הוא סילק את האיסור, היה פה רק היתר. אבל אם לא היה פה רק היתר, אלא היה פה גם איסור וגם היתר, זוהי שיטת רב לזר שזה וזה גורם אסור. שאלת אותי מי זה אמן דאמר שאמר תנור יוטץ? זוהי שיטת רב לזר שמצאתי אותה במסכת תרומות, בסוגיה אחרת בכלל, אבל היא סוגיה שאפשר להגביל אותה לפה, כיוון שגם שם זה נקרא זה וזה גורם. ממילא למדתי שזוהי שיטתו שהוא סובר שכאשר שני גורמים את התוצאה שאחד מהם הוא אסור והשני מותר, זה כבר הופך להיות איסור. זוהי שיטתו. שהיה מספיק בשביל בכל אחד מהם להחליט. כל אחד לא צריך את השני בשביל להכניס, אני לא מבין שזה וזה גורם. אז הגמרא בלשונה שואלת, שואלת הגמרא, מה הקשר בין הדברים? אם בא איתה תמה דרב לזר כאביי, אתה מדבר איתי על זה וזה גורם, מי אמר עכשיו? ואביי אמר שהוא סילק את האיסור, מי אמר שזה אפשר? דין מה תמה דרב לזר משום דאחר אחרון אני בא, כמו שמקודם ניסינו להעמיד את הדבר. לא בגללך מה שאתה אומר, אביי שהוא סילק או לא סילק, לא שנה קדם וסילק את האיסור, לא שנה לא קדם וסילק את האיסור. אבל באמת אם נפל שיעור של איסור לסיאור של היתר, בבת אחת, החינם מדי שערים, מי אמר שרב לזר במקרה הזה חולה? טוב, אז הגמרא חוזר. זה יכול להיות מתאים אחד לשני, לא רק מדובר על עצים, שהם גם עצים שהם כלאיים וגם עצים רגילים, אז זה היה מקביל לזה. אז הגמרא עכשיו מקבילה את זה לעצים, אומרת הגמרא, אמר רב לזר, דעצי אשרה, שמה כתוב שם, נטל לימנה מאשרה הוא לקח ענפים, עצים אסורים בהנאה, זה עצים של עבודה זרה, והשיג בהם את התנור, כתוב שם חדש, יוטץ, ישן יוצן. עפה בו את הפת, אסורים בהנאה. זה מיוחד. כאן צריך להגיד שלא פוקע האיסור גם כשנעשה אפר, למה? כי לא ידבק בידך מאומה מן החרב, אז בעבודה זרה באמת האיסור ממשיך ונדבק אפילו באפר שהיה, פה אני לא מנתק את האפר מהאיסור המקורי שלו, באמת בגלל המצב הזה, אז לכן רב לזר שם סובר שהכל אסור והפת אסורה וגם החדש יוטץ, נתערבה באחרות באחרות באחרות, כולם אסורים, בעניין של אחרות באחרות תוספות לא גורס, והשאלה אם זה ספק ספקה או לא, לא ניכנס בזה. רב לזר אומר, יוליך הנאה לים המלח, זה פותר את הבעיה של הנאה מהאיסור, כי הנה, הוצאתי את ההנאה הזאת שאני נהנה. מכל פנים, כתוב שם שחכמים אמרו לו, אין לו פדיון בעבודה זרה. אז שואלת הגמרא, בעצם לפי דברינו כרגע, זהו הרב לזר שאומר זה וזה גורם אסור. אבל, כמו שכולנו מרגישים, זה בעבודה זרה. כן, בדיוק, הם מרגישים את לרב לזר בעבודה זרה דחמיר איסורה. מי דיבר על עבודה זרה? עבודה זרה, כמו שאמרנו, לא מנתקים את האפר, את האפר מהאיסור בעצמו, אז אולי אפילו חכמים, כי זה באמת דין אחר, זה לא דומה לסוגיה שלנו, אבל בשאר איסורים מהתורה, שבתורה משעמת להם, עונה הגמרא כן.
אלא אם כן, אמן טרמיי, אז תשובה אחת אומרת הגמרא, טוב, אבל אם זה לא רב לזר הזה, אז מי זה? טוב, אז זה לא תשובה שאנחנו מסתפקים בה. אז ממשיכה הגמרא ועוד, התניא ועדיא, באמת יש לי ברייתא מפורשת, וכן היה רב לזר אוסר בכל איסורים שבתורה. טוב, וזה נחה דעתנו. בעצם שכיוון שמצאתי שרב לזר אומר בברית המפורשת שכל האיסורים שבתורה זה וזה גורם אסור, אז הנה זוהי שיטת רב לזר של משנתנו. חשבתי שזה רבי, טעיתי, זה לא רבי, זה בעצם שיטת רב לזר שסובר, במקור אחד ראיתי בעבודה זרה, אבל הוא אומר שזה בכל התורה כולם, ומילא הוא סובר שזה וזה גורם אסור. אבל למה הוא אומר לי לתת את התנור חדש? עכשיו זה כבר מובן. למה? עדיין אותה שאלה קודמת, שאמרנו על להחיץ או לא להחיץ. שאמרנו, זה לא מספיק וזה לא מספיק, הייתי צריך שתנור, זה יכול להבין שזה זה וזה קורה. כן. אבל הייתה לזה שאלה, כמו שאמרתי, אתה נו? יש שם מספיק בשביל להחמיץ מהקשר, ויש שם מספיק, אם אני שם אותו לבד, בלי הקשר, את משהו שהוא תרומה או משהו אחר. כשהם מתערבים ביחד, ולא היה לי צורך בתרומה הזאת. גם רב לזר היה אמור. לא, לא, גם רב לזר היה אמור. אז מה אני אגיד במקרה הזה? לא, ברגע ש... שהתרומה בטלה לגמרי? לא, שם מדובר שהבטלה, מדובר שיש כמות של חולין שמבטל. לא, כאן מדובר שלא בטלה, כאן מדובר שזה מעמיד את התנור, ואחר כך אחרי שזה מעמיד את התנור, זה מעמיד את הפת, אז שיטת רב לזר שזה וזה גורם, עשו. אם היו בעצים האלה גם עצים של הקדש וגם עצים של חולין. הקדש עוד מחר נדבר, אבל כרגע אנחנו מדברים לא בלי הקדש, אלא אנחנו מדברים רק על המציאות הזאת של איסורי הנאה וחולין, זה המצב שזה וזה גורם. כל מה שהסברנו עכשיו זה שלא יהיה סתירה בין שתי הברייתא. כדי שנבין מי אמן דבר שאומר. אבל עדיין לא הבנתי למה צריך לתת את התנור החדש. כן, מה אתה מציע אחרת? לפי רב לזר, אנחנו לא מסכים ככה. מה שהוא אומר שבעצם הפרי של האיסור הנאה, הוא גם כן אסור. שהתוצר יהיה אסור, כיוון שבסופו של דבר תמיד בתנור הזה יהיה לו צד שלי. לא, למה לקשור בין שני הדברים? עכשיו אני לא קושר בין שני הדברים. אני שואל, השאלה פשוטה, כשיש, נהניתי משהו שהוא אסור בהנאה, גם התוצר של מה שנהניתי הוא גם כן אסור? אני עכשיו נותן משהו שאסור לי לאכול ממנו, ואסור לי ליהנות ממנו לבהמה, אני צריך להרוג את הבהמה בגלל זה? לא. אז למה לא עושה תנור? אבל כאשר אני בעצם יצרתי תנור מדברים שאסורים בהנאה, והם המעמיד של התנור, אז גם התנור אסור בהנאה. אז יש מושג כזה שנקרא מעמיד, ומעמיד הכוונה שהאיסור נמצא בתוך החפצה בעצמו. הבהמה שאוכלת כמה תפוחים שאסורים בהנאה זה לא רלוונטי. היא חיה מעצמה גם בלי התפוחים האלה. אבל התנור שמושג בדבר שמעמיד אותו, למשל גבינה שאתה תעמיד אותה בדבר של איסור, אז היא תהיה בבעיה. אבל אם הוא היה ישן, אז... כן, אבל למה אם הוא חדש? למה זה תחשב? כיוון שאתה מעמיד אותו לאיסור... אז מה? כי יצרת את התנור, בעצם זה נחשב שאיסורי הנאה, הם, התנור הזה הוא עם השם שלהם שהעמידו אותו. אם יצרתי משהו מאיסור הנאה, זאת אומרת, אם היית עכשיו כלאיים... אתה תנור מבלוקים של העבודה הזאת, נגיד ככה. רגע, עכשיו אני לוקח פרי של... אבל אמרנו לפני כמה... רגע! אמרנו... בדיוק. אמרנו שיטת רבי וחכמים, ועכשיו אנחנו אומרים שיטת רב לזר. שיטת רב לזר היא שבאמת, בגלל שזה וזה גורם אסור, אז למרות שאפילו שעכשיו אני משתמש בעצים של מותר, ובפת החדשה שאני הולך לעשות בעצם יהיה עצים שמותרים, אבל מצטרף להם העצים של התנור שהיה אסור, שבעצם יצרו את התנור, אז בתוך הפת החדשה כאילו נכנסים עצי האיסור ועצי היתר גם יחד. זה וזה כמו... בדיוק. לפי רב לזר זה המצב. אם אני לוקח זרע של כלאיים ועכשיו זורע ועכשיו יוצא לי פרי חדש... אז הפרי לא אסור. אז למה לא? זה אותו דבר. אבל אנחנו לא פוסקים כמו רב לזר. אבל לפי רב לזר הוא גם כן יהיה אסור? כן. כי מונח בזה שזה בפנים. אומרת הגמרא, סגרנו את המעגל. אמר אביי, אם תמצא לומר ששיטת רבי הייתה בעניין עורלה וכיליים, שזה וזה גורם אסור, אז רבי היינו רב לזר. ואם תמצא לומר זה וזה גורם מותר, אז מה שהפת אסורה זה משום שיש שבח עצים בפן. אז כאן הולך איתנו אביי לעוד סוגיה, מה קורה עם קערות, כוסות, צלוחיות שמסיקים אותם בעסק ראשון באיסורי הנאה? לפי רבי שאמרת לי כרגע שהפת אסורה כשבח עצים בפת, אז גם הם אסורים. נכון, כי פליגי בתנור וגדרה. כאן יכולה להיות מחלוקת. כיוון שבתנור בסופו של דבר את התנור אני לא אוכל, והתנור הזה בסופו של דבר בשביל לייצר את הפת החדשה אני צריך עצים של היתר, אז אני אומר שזה וזה גורם יהיה מותר. אז למען דאמר זה וזה גורם אסור שזוהי שיטת רב לזר אסור? למען דאמר זה וזה גורם מותר? שערי. לא, זה סיכום.
זה אביי מסכם. אומרת הגמרא... אמרנו בחרב שחיממנו אותה, לא יודע, אבל צריך לעשות אותה במים בפעם האחרונה כדי שהיא תהיה מוכנה, נכון? יש דבר כזה? כן, שכל מתכת, זה מצרף את המתכת. מצרף, ואז עשרנו, ובמבין רק במקרה שזה מים שנעשה בהם עבודה זרה או משהו כזה, או שאני ממציא עכשיו משהו? לא יודע. אני זוכר משהו שאסרו את זה במקרה שמשתמשים, ששמו את זה בתוך מים שהם... יכול להיות, אני לא זוכר את הסוגיה הספציפית. שאלה הייתי אומרים את זה רק לעבודה זרה, אז למה? בוא נעבור רגע לגדרה. אומרת הגמרא, איכא דאמרי אפילו למאן דאמר זה, וזה גורם מותר, כל מה שמתיר בתנור זה מה שאני נהנה אחר כך באפייה עם עצים של אתר, אבל בגדרה אסור. למה בגדרה אסור? דה קיבלה בישולה מכמה דה ניתן עצים דה אתרה. כאן מאיר אביי לפי המשנה הזאת הערה מעניינת. בתנור שאמרתי שהתנור אחר כך צריך עצים נוספים בשביל לייצר פת חדשה. איך סדר התנהלות הדברים? מסיקים את התנור, ואחרי שהתנור מוסק, אז שמים את הבצק הזה שרוצים לשים לתוך התנור. לא שמים בדרך כלל את הבצק שהתנור קר, כי כנראה זה מזיק לאפייה של הלחם, אלא קודם כל מסיקים את התנור ורק אחר כך שמים את הפת. כאן אני מבין שבעצם יש פה, כשהפת נכנסת לתנור, יש גם עצים של איסור שהם התנור בעצמו, וגם עצים של אתר שהם האפייה החדשה. אבל בגדרה זה לא עובד ככה. קודם כל מכניסים את האוכל לגדרה. כיוון שמכניסים את האוכל לגדרה, אז זה מלא יצא שאתה נהנה מגדרה שהיא בעצמותה איסורי הנאה. כי אמרתי לפי רבי שיש שבח עצים בפת המקורית, ואותו דבר שבח עצים גם בכלים. אז ממילא לפי שיטת רבי, לכאורה לפי הלישנה הזאת יוצא שכאשר יהיה מדובר בגדרה, שם לא נאמר את ההיתר הזה שאמרנו בתנור. אבל אפשר לחלוק על זה, כי אביי יגיד לנו שבסופו של דבר ההנאה מגדרה זה לא זה שאני שם שם את האוכל. הגדרה היא לא כלי חסון. הגדרה היא כלי כדי לבשל את הפת. לכן זה שאני שם את האוכל בפנים זה לא נקרא הנאה. העיקר שימושה של הגדרה זה כדי לבשל, לאפות את הפת, או לבשל את האוכל, או לאפות אותו, ולא כדי לאחסן אותו. אז זה שאני מאחסן כרגע לפני שאני שמתי את הגדרה על האש, וכמה דקות האוכל היה בתוך כלי שהוא בהגדרתו אסור בהנאה, זה לא הופך את האוכל כאסור בהנאה. כך יש לתרץ או לחלוק על האיקא דאמרי הזאת שאמרה לנו שכאשר אתה רוצה לבדוק את העניין, אז יש לחלק בין הגדרה לבין התנור, כמו שכולנו מבינים, יש הבדל בין האמירה הזאת שאתה משתמש בגדרה עם האש לבין השימוש בגדרה סתם, זה שאתה מניח אותה. אמר רב יוסף אמר... יש שיעור לאיסור הנאה? לא. כמה מדלגים את כל הדבר הזה? לא, אין שיעור איסור הנאה. אז מה זה? עד אין שיעור? המושג איסור הנאה זה בשווה פרוטה. זה המושג איסור הנאה. אמר רב יוסף, אמר רב יהודה, אמר שמואל, יש לי גרסה הפוכה של כל הסוגיה. תנור שהסיקו בקליפי אורלה או בקשין של כלי הקרב. בגרסה החדשה, חדש יוטץ, ישן יוצן. עפה בו את הפת, כאן למדתי שרבי אומר, הפת מותרת, וחכמים אומרים, הפת אסורה. שאת הגמרא ישר, ואתניה איפך, אני למדתי שרבי הוא זה שאוסר ודווקא חכמים מתירים, אומרת הגמרא, שמואל איפך תני. טוב, אז קודם כל, תשובה אחת, שמואל למד שזה בכלל נאמר הפוך. אבל תשובה שנייה, והיא כנראה תשובה שנובעת מכך שלא יכול להיות ששפול ככה יאמר, אם יש כל כך הרבה ברייתות הפוכות, אז בואו צריך להפוך חצי שס בשביל זה, אז טוב, בואו נשאר בגרסה הראשונה, אבל יש לי מה לומר. ופה זה דבר ככה מעניין מאוד, דיבה איתה אימא, באלמה כסבר שמואל הלכה כרבי מחברו ולא מחבריו. בדרך כלל שיש מחלוקת בין רבי לתנא אחר, הלכה כמו רבי. אבל אם יש מחלוקת בין חכמים לרבי, הלכה היא כמו חכמים. ובהא, כך קיבל שמואל לפסוק את ההלכה, אפילו מחבריו. אבל סבר את נאיפך כי איך ידנקום רבנן לאיסורה. למדנו דבר כזה גם בעירובין, שכיוון שאני לא בטוח שיקבלו ממני את מה שאני אומר, אז אני טונה את מה שאני אומר, זה אמר הרב הצדיק החשוב הזה. טוב, זה לא אני אומר, הרב הוא אומר, זה כבר אפשר לקבל את דברי, למרות שזה לא הוא אומר, זה אני אומר. האם מותר לעשות את הונאת הדברים הזאת כדי שיקבלו את הדברים? למדנו גם בעירובין, ועכשיו אנחנו עומדים מקור שני, ואנחנו נלמד איזה מקור שלישי בקוף י"ב, גם כן יש פה סוגיה כזו, ועוד כמה מקומות בש"ס שזה מותר. זאת אומרת, כאשר הרב יודע שזאת ההלכה, כך הוא קיבל,
וכאן הוא יודע שההלכה כרבי גם מחבריו, אבל כיוון שאנשים לא יעקלו את זה ולא יבינו ולא יבינו למה פסקו ככה, היה שיקול לחכמים למה כך לפסוק בסוגיה הזאת, בגלל עוד מחלוקת אחרת שהייתה בסוגיה אחרת שעוד להלן בעזרת השם נעיין בה, אבל כרגע אנחנו לא נמצאים בה, אז כיוון שכך, לפעמים מותר לשנות מפני הצורך שהעולם יקבל את ההלכה כמות שהיא באמת, זאת אומרת, לשנות כדי שהאמת תתקבל בצורה נכונה, אז אני תולה את זה ככה והפוך, אז לכן שמואל רצה לגרוס את הסוגיה להפך, כדי שיתקבלו דבריו בצורה הנכונה. זה לא אמת. עכשיו זה האמת. מה זה עכשיו זה אמת? באמת ההלכה היא כזאת, רק מה, אם אני אגיד לאחד... מה זה אמת הלכה? אני קובע שם ככה כזאת, אתה קובע בזה שאתה אומר לא אמת, שמואל קיבל כזאת. לא, שמואל קיבל כך מרבותיו. עכשיו, שמואל אמר ככה, אני הולך עכשיו לבית המדרש להגיד ככה, אתה תלמיד חכם, והוא תלמיד חכם, והוא תלמיד חכם. אז אתם יושבים בשיעור ושומעים, מה שהרב אומר, מקבלים. ככה הרב אומר, קיבלתי מרבותיי. בסדר, אתם מסכימים לזה. מחר אתה תלך, אתה תגיד איזשהו דבר. ישבו שם כמה עמי ארצות, ישמעו את הדברים, יגידו, אלה לא,